הסיפור זה, there's a story about Janaka that I like. יש סיפור על מישהו שהוא מוצא חן בעיניו. A man called Sukha Brahman called on Janaka for speech, for spiritual advice. הוא קרא לג'נאקה ספיריטואל אדווייס, והוא אמר לו, I am a seeker of truth, אני מחפש את האמת. He said, what can you tell me? מה אתה יכול להגיד לי? What did you see while you were coming here? מה ראית כשבאת הנה? Asked ג'נאקה. אז הוא עונה לו, I saw houses made of sugar, answered Sukha Brahman. I saw streets made of sugar. אז הוא אומר, אני ראיתי בית שהוא עשוי מסוכר. הוא ענה לו, אני ראיתי רחובות שעשויים מסוכר. I saw trees and flowers made of sugar. I saw animals made of sugar. ראיתי פרחים ועצים מסוכר. ראיתי חיות מסוכר. I saw your palace and saw that it was made of sugar. ראיתי את הארמון שלך וראיתי שהוא עשוי מסוכר. Everything I saw was made of sugar. כל מה שראיתי הוא מסוכר. As I stand here, I see that you are made of sugar. כשאני עומד פה, אני רואה שאתה עשוי מסוכר. And that I also am made of sugar. שגם אני עשוי מסוכר. Janaka laughed and said, you are a ripe soul. אתה נשמה ripe? בשלה. You don't need any teaching. You are already a jnani. אדם משוחרר. בעצם הוא אמר לו, אתה לא צריך יותר לימוד, אתה אדם משוחרר. מה בעצם אמר לו? הוא ראה הכל, כל מה שהוא ראה, בעצם הוא ראה את זה שזה מסוכר. וזה לא שונה? לא שונה בעצם. זאת אומרת, מצב צבירה? שזה, מה זה אומר? מה סוכר? נמס ומתקלה. נכון. שהוא בעצם, ומה הכי נמס, הכי מהר, זה המחשבות. הן מופיעות ונעלמות, הן מתמוססות כל כך מהר. אז זה בעצם לכאורה מצביע לה בחוץ. רק מה שהוא ראה, שכל העולם הרי נתפס במחשבה, בתודעה, וזה יותר מהר מתמוסס מסוכר הרי. אז הכל זה כמו סוכר. אני תופס אתכם, ואז יש לי מחשבה על משהו אחר, ונמסתם. כבר יש משהו אחר. ואני תופס את הרחוב, ופתאום התודעה נודדת, וכבר הרחוב נמס כמו סוכר, יותר מהר מסוכר, וכבר יש, נוצר משהו חדש מסוכר. ואז אחרי כמה זמן, התודעה ממוקדת על משהו אחר, ומה שהיה, העולם באותו רגע, העולם היה באותו רגע סוכר, והוא נמס, ואז משהו אחר הופיע, גם כסוכר. אין לו באמת שום ממשות.